סטארפילד, האקסקלוסיב החדש של מייקרוסופט שיצא החודש למחשב ולאקסבוקס, סוחב על גבו שנים של ציפיות כמעט בלתי אפשריות, אפילו מלפני שידענו שהוא קיים. העובדה שמדובר במשחק חדש מאת בטסדה, המפתחת של סדרות פולאוט ואלדר סקרולס הפופולריות, בפני עצמה יצרה בין המעריצים הייפ גדול. זה המשחק הראשון של בטסדה מאז שנרכשה על ידי מייקרוסופט, והוא הפך במהרה למבחן בעיני תומכי ומתנגדי מהלכי הרכישות הרבים של אקסבוקס, שהבטיחה שתאפשר לכל סטודיו בבעלותה לממש את הפוטנציאל המלא של כל משחק שיפתח. בנוסף, השנים האחרונות לא היו פשוטות עבור אקסבוקס בגזרת מלחמת הקונסולות. שירות ה-PS פלוס המורחב הוקם כדי לתת פייט לגיימפאס, האקסקלוסיבים המועטים שיצאו לא הצליחו להתחרות באיכות הכותרים של נינטנדו וסוני, ונשיא החברה פיל ספנסר נאלץ להודות השנה כי אקסבוקס ממוקמת במקום האחרון בין שלושת הקונסולות המובילות. וכל זאת בזמן שאנו עדים להדלפה הכי מטלטלת בתולדות החברה, שמסמכים רגישים שהוצגו במשפט המתוקשר מול ה-FTC דולפים לתקשורת ומסגירים את מצבה האמיתי ותוכניות עתידיות שהייתה רוצה לשמור לעצמה. הנסיבות האלו ועוד גרמו לסטארפילד להפוך למשחק המדובר ביותר של השנה, לטוב ולרע. האם זה יהיה המושיע של אקסבוקס או האכזבה האדירה שתהיה הקש ששבר את גב המעריצים המושבעים? התשובה היא כמובן לא זה ולא זה. סטארפילד הוא משחק אפי, מושקע, מפוצץ תוכן, וכנראה האקסקלוסיב המוצלח ביותר שיצא מכל הרכישות של אקסבוקס בשנים האחרונות. סייקונאוט 2 משחק הרבה יותר טוב בעיניי, אבל הוא לא אקסקלוסיבי, ועם זאת הוא רחוק שנות אור מלעמוד בציפיות האדירות ששמו עליו. אך בואו נהיה הוגנים, אף משחק לא היה עומד בהן. אז האם סטארפילד, שזמין גם בגיימפאס אגב, שווה את זמנכם בין ים המשחקים המטורפים האחרים שיצאו ב-2023? תנו לייק לסרטון, סאב אם אתם חדשים, ובואו נתחיל. סטארפילד הוא משחק בטסדה קלאסי, למעט כמה שינויים מוצלחים יותר ופחות בנוסחה המוכרת. אם באלדר סקרולס חקרנו עולם פנטזיה ענקי בסגנון ימי הביניים, ובפולאוט שרדנו בעולם פוסט-אפוקליפטי מסתורי, בסטארפילד נתיישב בכיסא הטייס ונטייל ברחבי הגלקסיה עם החללית שלנו, כשהיקום כולו פתוח בפנינו. אולי בעצם פתוח היא מילה טריקית בהקשר של סטארפילד. כי למרות ההבטחות השונות שפוזרו, מהן השתמע שנקבל משחק עולם או אפילו יקום פתוח, עולם המשחק בסטארפילד בפועל מוגבל בהפרש מאלו במשחקים קודמים של בטסדה, בכך שהוא לא מאפשר מסע חופשי במרחב החלל האדיר, אלא מאלץ אותנו לעשות טלפורט כדי לעבור בין אזורים שונים. בתכלס, המשחק מעודד אותנו אקטיבית לעשות fast travel ליעד הבא, במקום לטרוח לחזור לחללית ולנווט בעצמנו. כך שרוב הזמן אנחנו בעיקר נתעסק בכניסה ויציאה מתפריט הניווט המבלבל של המשחק, בחיפוש אחר מיקום מעניין בסביבה. ואזורי החלל האדירים בין אזור לאזור הופכים במהרה לתפאורה שטחית. מקום בו אפשר להתחזות כאילו זה משחק אחר שנותן תחושה אמיתית של מסע בחלל, כשבפועל מדובר במספר אזורים גדולים ושוממים בהם נאלץ לעצור בדרך ליעד הבא. לא מרגש בעליל, אבל במובן מסוים זה גם טוב שקללו אותו. כי מי שבכל זאת יחליט לחקור, ימצא שם קרבות מול פיראטים ועוינים אחרים, ספינות סוחרים שאפשר למכור ולקנות מהן, או אפילו לכבוש ולהוסיף לצי החלליות הפרטי שלנו, אותה ניתן לשדרג ולעצב כפי שנרצה. זה די מגניב להיכנס לחללית אחרת, להכיר את הצוות ולקבל רעיונות לעיצוב. אך בסוף היום אי אפשר להכחיש את העובדה הכואבת שאם רק היינו יכולים לנוע בין הכוכבים בחופשיות, לסרוק את החלל האדיר, לזהות כוכב מעניין מרחוק ולנחות בו בלי מסך טעינה או קיר בלתי נראה שעומד בדרכנו, סטארפילד היה משחק מוצלח בהפרש. אבל זה לא ומעולם לא היה המקרה. למרות שהמשחק בהגדרה מתרחש בעולם פתוח, המבנה שלו מאוד סגור, וזה מה יש. ברגע שתקבלו את העובדה שהמשחק הזה הוא לא ה-No Man's Sky Killer שרצינו, אלא סוג של Skyrim אפקט, תוכלו להתחיל ליהנות ממה שהמשחק כן מציע. והמשחק עצמו בהחלט מענה. אם אתם יכולים לפנות את הזמן הדרוש כדי להגיע לחלקים הטובים, כי סטארפילד הוא פשוט מפלצת של משחק, עם אלפי כוכבים שונים אליהם נוכל להגיע וכמויות תוכן שיקחו לכם מאות שעות לסיים. אם שיחקתם משחק בטסדה בעבר, אתם כבר יודעים מה מצפה לכם. יש פה עלילה אפית ומאות קווסטים עם מיני עלילות מעניינות משלהם, מגוון תפריטים שונים ומבלבלים,
דיאלוגים מפורטים בהם ניתן לקחת כל שיחה למספר כיוונים שיובילו לתרחישים שונים, זמני טעינה ואנימציות שלא ניתנות לדילוג, מערכת מורליות שתאפשר לכם להיות מלאך טוב לבב או רוצח חסר רחמים, וכמובן, הפייבוריט של המפתחת, ביליון חפצי ג'אנק בכל מקום שיקשו עלינו להבין מה כדאי לאסוף וימלאו את האינבנטורי שלנו במהירות, כך שנצטרך למיין ולנקות את תכולתו בכל כמה דקות. אני באמת לא מבין למה הפיצ'ר הזה חוזר בכל משחק של בתסדה. מישהו נהנה מהכאב ראש הזה? לשמחתי, בכל מה שקשור ללחימה ותנועתיות, סטארפילד הוא שיפור משמעותי על משחקי בתסדה הקודמים. הנשקים השונים והקרבות מרגישים טוב. יש לנו ג'טפק שמספק קפיצה כפולה או ריחוף קצר, והיצע הכישורים השונים מכילים מגוון יכולות שימושיות, מאפשרות לסחוב יותר, להתמחות בקרפטינג של חפצי בריאות ומודים לנשקים, שמתגמלים אותנו יותר ויותר ככל שנמשיך לשחק. סטארפילד מציע כמות כמעט בלתי נתפסת של תוכן למי שיהיה לו את הסבלנות ללמוד את המערכות השונות והמורכבות במשחק. מהיכולת לבנות חללית לחלוטין פרי דמיונכם, ליצירת מיני בסיסים מורכבים בכוכבים השונים שיאפשרו אסיפת משאבים אוטומטית, לארגונים שונים אליהם נוכל להצטרף ולעלות בדרגות, לתחנות מחקר ניידות בהן נוכל לייצר חפצים ולחזק את החליפות והנשקים שלנו, ובנועל בניית מערכת יחסים רומנטית עם אחד מחברי הצוות. אבל לצערי, המשחק ממש גרוע בלהסביר איך פועלות הרבה מהמכניקות היותר מורכבות. כדאי ונחוץ להציץ במדריכים אונליין כדי להבין איך לגשת לבניית הבסיסים או החללית באפקטיביות. פספוס משמעותי נוסף הוא היעדר כל סוג של מינימאפ או מצפן נורמלי במשחק, כשההכוונה היחידה שנקבל הוא אייקון שמסמן את מיקום השלב הבא בקווסט שכרגע פעיל. זו הדרך היחידה שהצלחתי להתמצא בערים ובמבנים השונים, וכמובן במפת הכוכבים המסובכת לתפעול. זה פשוט לא הגיוני שמשחק עם מאות קווסטים, בעלי מספר חלקים, שרובם במילא מסתכמים בלך דבר עם מישהו איפשהו ואז תחזור למי שנתן את הקווסט, לא מאפשר לנו לראות אילו עוד קווסטים נוכל לקדם באזור בו אנו נמצאים, או לזהות דמויות מפתח וחנויות בין מאות ה-NPCs הסתמיים שמסתובבים להם באזורים המאוכלסים. זה לא תורם לריאליזם ובטח לא לכיף. אפשר רק לקוות שמינימאפ נורמלית תתווסף באחד מהפאצ'ים הרבים שעוד ישוחררו למשחק. בפן הגרפי, המשחק נראה טוב, גם אם לא מרשים במיוחד. למעט באגים מוזרים באנימציה של הדמויות האנושיות. מי יודע, אולי בתסדה פשוט אוהבת להמשיך לספק לנו חומרים לממים מצחיקים. אני חייב לציין לטובה את הסאונדטרק שנכתב על ידי מלחין כחול לבן בשם ינון צור, שמספק מנגינות יפות התרומות לאווירת המשחק. במקביל לשחרור לאקסבוקס ולמחשב, סטארפילד הוא גם אחד מהמשחקים החשובים ביותר של גיימפאס השנה. אבל לדעתי, באופן אירוני, הגיימפאס סוג של מוזיל מערכו. סטארפילד הוא לאו דווקא מסוג המשחקים שיתפסו אנשים בשעת המשחק הראשונה, כך שהרבה מנויי גיימפאס עלולים לנסות אותו לזמן קצר מדי ולזנוח אותו לטובת משהו אחר, בעוד שמי שקנה אותו במחיר מלא ויתעמק בו כמו שצריך, יקבל משחק עם כמות תוכן שבהחלט מצדיקה את תג המחיר. מצד שני, זה יחסוך כסף ותסכול ממי שייתן צ'אנס אמיתי ועדיין לא יתחבר למשחק, אז טוב שהוא כלול בשירות. לא פשוט לסכם משחק ענקי, אולי אפילו ענקי מדי, כמו סטארפילד. בתסדה יצרה יקום שלם של תוכן עבור ה-IP החדש שלה, והאהבה של המפתחים שעמלו עליו מורגשת כמעט בכל פינה ופינה. או שזה בכלל האהבה של הבינה המלאכותית? קשה לדעת. אך לצד ההשקעה האדירה, קיימת תחושת החמצה אדירה לא פחות. סטארפילד מרגיש כמו אוסף של רעיונות מעניינים שהודבקו יחד בצורה הכי לא מעניינת שאפשר. יש לנו 1000 כוכבים לחקור, אך רובם מאוד דומים והחקירה מוגבלת לאזורים קטנים או שוממים. העלילה המסקרנת בבסיסה מועברת על ידי דיאלוגים ארוכים וחופרים. הטיולים ברחבי הגלקסיה עם החללית המטורפת שלנו מתרחשים בחלל ריק וסגור. המשחק ממכר ברמות ובו זמנית יכול להתיש ולשעמם.
בהשוואה למשחקי עולם פתוח עם טאץ' של מדע בדיוני אחרים שיצאו לאחרונה, כמו Horizon Forbidden West של סוני או Zelda Tears of the Kingdom של נינטנדו, סטארפילד מרגיש פשוט מיושן ומוגבל. אך אם מתעלמים מהציפיות הבלתי אפשריות שנערמו במשך השנים הרבות שהיה בפיתוח, אי אפשר להכחיש שסטארפילד מציע ערך גבוה עבור מי שמוכן להשקיע את הזמן הדרוש ולצלול עמוק לתוך המשחק. יש פה מספיק משימות, פלנטות ושדרוגים כדי למלא שבועות של גיימינג אינטנסיבי. גרפיקה לא רעה, מצב ניו גיים פלוס וגיימפליי כיפי שמשלב בין FPS ל-RPG בצורה מספקת. אז את ההבטחה הגדולה שלו להיות הרפתקת החלל האולטימטיבית שתדגים את כוחו האמיתי של האקסבוקס הוא לא הצליח לקיים. אבל כמשחק, בפני עצמו, יש פה הרבה מה לאהוב. והי, המפתחת אשכרה השיקה משחק ללא באגים רציניים שמנעו ממני לסיים אותו. צעד קטן לאנושות, צעד ענקי לבתסדה. הציון שלי לסטארפילד 75. מכל בסדר. ומה אתם חושבים על המשחק, חברים? כתבו לי בתגובות. אם אהבתם את הסרטון אשמח שתיתנו לו לייק ותירשמו לערוץ אם אתם חדשים, ואנחנו נתראה בקרוב בסרטון הבא של גיימי. ביי חברים.